התמונה הזאת כבר בת שבוע. יותר טוב. מה שניכם עושים למכונית של אמא? קלטי את זה! אתם אפילו לא יודעים לנהוג. טוב, בגלל זה יש לנו שנות רחוק. שניכם כל כך מקוסחים. אמא! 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 איפה אמא? משחקת בריז על גברת שפירו. הם לא התחמקו הפעם. קנדיס, מה שלומך? מה שלום כולם? איך נמצאת פה? כן, אני יודעת, גברת שפירו. אני צריכה לדבר איתה בבקשה. אוי ויי, תראי איך גבת, הספקת לתפוס כמה מטרים מהפעם האחרונה שראיתי אותך. זה היה בשבוע שעבר, גברת שפירו. טוב, אמך פה, איפה הבנים? חשבתי שהלכת למרוץ. כן, אמא! מה יש קנדיס? את צריכה לראות מה פיניש ופרב עושים! היי פרב, מה הכפתור האדום עושה? אמא! מה קרה? מה רצית שאראה? את זה! היי אמא. היי בנים. טוב, אם זה הכל, נחזור למשחק. מזל שחזקנו את הבלמים. וואו, מה עוד זה יכול לעשות? היי פיניאס. היי איזבלה. מה אתם עושים? משדרגים את האוטו שלי מהיום. צריכים עזרה מבחוץ? את מכירה עוזרים מבחוץ? טוב, אני מכירה כמה אנשים שיודעים לעבוד מצוין יחד. יופי, התקבלתן, נתראה כבר שם. היי פרב, איפה פרי? בוקר טוב הסוכן פיי, הנבל דופנשמירט שוב עם התוכנית מרושעת. הסיבה לא ידועה, יש לו ספינת אוויר או בלון כפי שהילדים אומרים. משימתך לדעת מדוע, ולעצור אותו אם צריך. היי פיניאס. הבאתי עזרה מבחוץ. יופי, נתראה בעצירה. אוקיי בנות, המנוע בנוי בדרך כלל מ4 בוכנות. כל בוכנה נעה בתוך צילינדר בשתי נקודות. נקודה מטה העליונה ונקודה מטה תחתונה. האם זה פועל תוך שימוש בחשמל? פיניאס! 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 היי, אני לא שומע את המכוניות! היי קנדיס. לא ידעתי שאת מריצה מכוניות. ג'רמי. מי אני? כן, אני מעריצה גדולה תראה, המכונית שם חמודה. או, המכונית של בילי רדיגליש. הוא מעולה. כן, הוא הכי טוב. בילי רוי. בילי ריי. בילי ריי. אני אוהבת שהוא פונה שמאלה ואז שהוא שמאלה. מאחורי מכונית של 7 כוח סוס, טים פיניאס! הוא לא נראה לך צעיר מדי בשביל לנהוג? כי הוא קצת צעיר מדי וזה לא נראה לי הגיוני. אוי, הוא כל כך חתיך, שימות הלוואי. היי, תראו כבר, יש לו מעריצה צרכנית. היי, קנדיס מועדת אותנו. היי קנדיס, אתה למסך הגדול. פיניאס! היי, האחים שלך הופיעו בטלוויזיה. טלוויזיה?